רונן סוניס מתרגם, בחרתי לקרוא תרגום של דוד פרישמן לשיר בפרוזה של בודלר, שאול בודלר, הכלב והבשמים. כלבי היפה, כלבי הטוב, גש נהנה ושאפת אל אפך ריח עדנים, מבקבוק שמן המור אשר קניתי בחנות של בשמים, מן הראשונות שבעירים. הכלב הקריב וינפנף את זנבו. הלא היא התנועה שערכה אצל הבריות הללו הוא כערך השחוק אצל בני אדם. ויגש את חותמו הלך אל פי הבקבוק. פתאום נרתע לאחוריו בחלחלה והתחיל נובח לעומתי בקצף ובגערה של תוכחה. הוי כלב אומלל, לו הושטתי לך מלוא הקף גללים, כי אז הריחות האליהם בחמדה, ואולי גם אכלת אותם למעדנים. אכן דמית בזה אל הקהל הגדול, שעלינו להיות נזהרים לבלתי הגיש אליו בסמים נבחרים המכעיסים אותו מאוד, כי אם להכין לו מטעמים מן הסחי והחלאה אשר אהבה נפשו.